אנחנו בנטע מתקדמים בעבודות, ובימים אלה מתקינים את כבלי המתח החשמלי לאורך תוואי הקו האדום. כדי להימנע מסכנת חיים, אנא הישמעו להנחיות. אין לגעת בחבלי המתח החשמלי ובמסילות. אין לטפס על עמודי החשמל והגדרות. אין לזרוק או לקרב חפצים לעבר קווי המתח החשמלי או לעבור מתחתם עם מטען חורג. שומרים על הכללים, מקפידים על ההנחיות. נטע, הקו הישיר לעתיד.